שלום לכל הצופות והצופים. משה דיילטי ישראלי בא אליכם בסרטון נסיעה. אנחנו עושים בטסלה מודל 3 על FSD, אז אני לא צריך לנהוג כי זה לא סתם. אשתי הנהגת. תגידי היי הני. היי הני. Anyway, אנחנו בנסיעה למונטריאול, קצת יותר מ-500 קילומטר. יש שם סוף שבוע. נלך ללייק ג'ורג' ובניו יורק. 3-4 ימים של חופשת קיץ מגניבה. אז רוב הסרטונים שלי יהיו מהרכב בימים הקרובים, בזווית הזאת. אני אתן לאשתי לנהוג, כאילו שאני עושה לה טובה. anyway, לא חשוב. not too much. היום אנחנו נדבר על הנושא החשוב והמרתק של הטסלה מודל 3 המשודרגת. דיברתי עליו בהמון סרטונים. עכשיו, לפעמים יש את הפתגם הזה, צריך לקרוא בין השורות. לפעמים פשוט צריך לקרוא את השורות, לא בין השורות. אז השורות אומרות ככה, בדוח הרבעון השני של טסלה, שיצא רק לפני מספר ימים, אילן מסק דיבר על מה שנקרא שדרוג, דאונטיים, שדרוג של כמה מפעלים של טסלה, ולכן הייצור לא יהיה באותה כמות כמו שהיה עד עכשיו, בגלל השדרוגים שהם מצופים כמובן, שהמניה קרסה יום למחרת, הטסלה לא תייצר מכוניות, אבל הם לא יודעים לקרוא את השורות, הם קוראים בין השורות ועושים כל מיני אקסטרפולציות. עכשיו, אז קודם כל יש ככה, א', יש שדרוג של מפעלים בשנחאי ובקליפורניה, יש הרבה אינסנטיבס, בעיקר בארצות הברית. בקיצור, טסלה מנסה להיפטר טוטלית, להיפטר מהמלאי שיש לה בארצות הברית, בסין ובכל העולם של הטסלה מודל 3. היא נותנת המון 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 תוכניות ממליצים בארצות הברית. מי שמשתמש בקוד של מישהו אחר, אתה מקבל $500 הנחה, $1,000 הנחה על רכב טסלה מודל S ו-X. אתה מקבל 3 חודשים על FSD חינם, כל מיני עטבות לעטבות מיניהם. תעשה טריידין, תגנה רכב חדש, whatever, רוצים להשתדרג. אז אני מאמין שהשורות, לא בין השורות, אומרות שאני מאמין בתחילת חודש ספטמבר, אנחנו עכשיו ביולי-אוגוסט, ספטמבר, אני מאמין שתהיה הודעה עצומה על הטסלה מודל 3 המשודרגת. עכשיו, דיברנו עליה בהמון סרטונים, הכל ספקול. עכשיו, אין ספקולציה שזה קורה, כי ראינו הרבה סרטונים וקמופלאז'ים למיניהם, הסוואה וכל מיני כיסויים לטסלה מודל 3 בקליפורניה בעיקר. אז זה קורה, הפרויקט היילנד קורה, לא שהוא לא קורה, הוא קורה. אז השאלה מתי זה יצא, מה יהיה המחיר, מה לעשות. אז כמו שאני תמיד אומר, לפני שתשאלו, כן, קבל את השאלה הזאת כמעט כל יום, לחכות, מה לעשות. כמו שאני אומר, אפשר לחכות. אם לא, אם אפשר לחכות, לחכות. אני מאוד ממליץ לחכות אם אפשר. אם אתה צריך רכב, אז תקנה אותו עכשיו. עכשיו, כמובן, בשנה הבאה המחירים של רכבים חשמליים הולכים לעלות בגלל המיסוי. עכשיו, אני קורא בימים האחרונים כל מיני תוכניות שאולי זה לא יקרה, נקווה. אני עושה קצת מחקר בנושא, אני כמובן אדווח לכם. אבל הטסלה מודל 3 המשודרגת, עכשיו, זה לא סתם שדרוג, זה רכב חדש. נכון שזו אותה פלטפורמה ותראו אותו, תדעו שזה טסלה, אבל זה חדש גם מבפנים, גם מבחוץ, גם טכנולוגי, טווח, הכל, כולל הסטנדרד רייג', כנראה שתהיה לו סוללה M3P מ-CATL, שיהיה לה יותר טווח, כל מיני שדרוגים ושדרוגים שונים. אז אם אתם יכולים לחכות, אני ממליץ, ואם לא, אז do what you need to do, אבל כנראה שזה מה שקורה, זה מה שהולך לקרות בחודשים הקרובים. זה מרתק. כמובן, כל השדרוגים האלה, כמו שטסלה תמיד עושה, בסופו של דבר יעברו לטסלה מודל Y. אז נמשיך להתעדכן, אנחנו נעשה לכם סרטונים גם עם מונטריאול. תודה שצפיתם, ונפגש בסרטון הבא.